עופרה חזה, בראש מצעדי התזמונים, ועתה גם בראש רשימת התקליטים הנמכרים ביותר באירופה, לקדם של זמרים כמייקל ג'קסון, סטיגן ואחרים. סיפור ישראלי, או שמה כבר סיני. בכל מקרה, ראש ליגל רום המדווח יח חזה להמבורג. המבורג, עיר הנמל הגדולה בגרמניה, פתוחה להשפעות מחוץ, אבל גם שומרת על ייחודה האירופי. מכנים אותה מדי שנה הרבה כמספר אלה המבקרים. קשה להפתיע כאן, בעיקר, אבל זקוק כל הזמן לחידושים, כדי שזה חלק מסממני הכלכלי באירופה ובפרט. והחיים הטובים ביכולת לרכוש, שר, בגדים, נחמל, מזון. בתוך השפע מתפתח הפנאי, גם כן על פי חוקיה. האנשים כאן יקראו שנה עשרות ספרים שתורגמית דווקא, בעקבות הצלחה שם הוורן, של אקו. חדש, שונה, בזמן הנכון, זו הצלחה, גם בתחום המוסיקה. והמילה האחרונה, אופן חזה גבוהות? כן, ג'קסון. הסרט עופרה חזה ברקע אתגש, זה טוב לעסקים, והעסקים פורחים. 170 מיליון תקי קסטות וקומפקט דיסק, מחזור כספי של מיליארד בגרמניה. סלט של סיפור. מייקל ג'קסון, שאותה נותנת לו תבלין תה, מפתיע ולכני ונמכר היטב. Sie schon seit drei Jahren oder so, da hat noch kein Mensch hier, außer den Leuten bei uns, unsere Mitarbeiter und so, die kennen die seit drei Jahren. Oder... Aber warum geht es so gut? Ja, das ist halt so eine Welt, halt... Ethno-Musik und volkstümliche Musik, Afrika-Musik, arabische Musik, wie solche Trends, das immer schwer zu sagen. Das ist was gut auf der Hase? Ja, ein sehr gut. Einer der Bestseller. Neben Prince oder Michael Jackson oder Man ganz so wild, aber das ist einer der Bestseller. שאיש לא מביא סוחר. גם עופרה לא יודע מה ואיך, אבל זה עובד. וההצלחה המסחרית הפכה פוליטי באירופה, שמבקרת אותנו בימים אלה יותר ויותר. איך זה, איך הערב? המרגעים טובים. רגש? כן. איך את מסבירה את ההתלהבות הזאת? אני אלך רק מודע כל יום שנתן לי את ההזדמנות הזאת. אבל את מדברת אליהם באיזה שפה מיוחדת? התימנית הזאת, איזה מחרת, אם היו מדברים עליהם בגלל... שהמוזיקה תימנית הזאת יותר מאשר הייתי שם. כי זה משהו ש... זה משפחתי ובשורש... נקשרים לקהל כזה? שפה שונה? בעצם אני מצליחה לא רק בגרמניה, גם באירופה בכלל, אז... זה קשר שלא השפה דפקה אותו? מה שחשוב לי זה שקנו שגרירה של המוזיקה התימנית, בכלל...